יש לנו הערב בתוכנית, הרי לא באמת חשבתם שנוותר על זה. הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורצינו לוודא שלא פספסתם. מה, צריך להגיד לאנשים בינויין של יותר מ-1,000 משפחות שהוגדרו פולשות והיו אמורות להיות מפונות מדירות דיור ציבורי. אלקין וועדת הכלכלה הסכימו כי פינוי המשפחות יידחה עד להקמת צוות שיבחן כל פינוי לגופו. במקביל, ייבחנו הקריטריונים לזכאות לדיור ציבורי. מי מהפולשים שיבחר להתפנות מרצון יקבל סיוע בשכר דירה למשך 4 חודשים. הגירעון בתקציב המדינה היה בסוף חודש אוקטובר 5.5%, ירידה של כמעט 2% ביחס לסוף ספטמבר. הירידה נובעת מגידול בהכנסות המדינה ממיסים באוקטובר, בין היתר בגלל העובדה שחלק מאיתנו התעכבו בתשלום המיסים בתקופת החגים, כמו גם מירידה בהוצאות הממשלה. עם אישור התקציב והיציאה מהקיפאון, ההוצאות צפויות לזנק, וגם הירידה בגירעון צפויה להיבלם. שר האוצר ליברמן אמר היום בישיבת סיעת ישראל ביתנו שהחוק להעלאת מס הרכישה על משקיעים מ5% ל8% צפוי להידחות בשבוע. החוק אמור היה לעלות בכנסת כבר השבוע לחקיקת בזק כדי לחסום את הזינוק ברכישות המשקיעים לקראת העלאת המס, אבל הוא ייאלץ לחכות בגלל ח"כים מהקואליציה שלא ייקחו חלק בהצבעות השבוע. ההוצאה היומית של הישראלים בכרטיסי אשראי קפצה באוקטובר ב10% ביחס לספטמבר, כך לפי נתוני חברת שווה. ההוצאה היומית המשותפת לכולנו עמדה על יותר מ1.1 מיליארד שקלים, ובסך הכל גיהצנו באוקטובר יותר מ35 מיליארד. כנראה שהישראלים לא מחכים לבלק פריידיי וכבר התחילו לבזבז. וגם מנהלים בבית ההשקעות האמריקני State Street Global Advisors יידרשו לבקש אישור מיוחד כדי לגייס גבר לבן לתפקיד בחברה. כדי לקבל את האישור, המנהלים יצטרכו להוכיח שראיינו לתפקיד נשים וגם גברים שאינם לבנים. המהלך נעשה במסגרת יוזמה שנועדה לעודד גיוון בחברה ולעמוד ביעד שהציבה, לשלש את מספר העובדים הבכירים שאינם לבנים או אינם גברים בשנתיים הקרובות. בואו נדבר רגע על דמי אבטלה לעצמאים. זה נשמע כמו אוקסימורון, שני דברים שפשוט לא עובדים ביחד, עצמאים ודמי אבטלה. ככה לפחות הרגילו אותנו לחשוב. בישראל היו נכון ל-2019 מעל לחצי מיליון עצמאים וכמעט פי 8 שכירים. ובזמן שהשכירים זכאים לדמי אבטלה ולביטוח במקרה שבו הגוף שהם עובדים בשבילו פושט רגל, העצמאים לא. במשך שנים אנחנו שומעים אותם צועקים הצילו ודורשים לקבל את אותן זכויות. הם משמיעים הרבה טענות שהשורה התחתונה שלהן היא אנחנו העצמאים משלמים למדינה יותר משכירים ולא מקבלים כלום. והאמת היא שזה בסך הכל נכון. לפחות כשמשווים רק את מה שהעצמאי עצמו משלם ביחס למה שהשכיר משלם לביטוח הלאומי. עצמאים משלמים יותר. בזמן ששכיר ישלם דמי ביטוח לאומי ומס בריאות בשיעור של 3.5% מהשכר שלו, עצמאי שמרוויח את אותו הסכום ישלם כמעט 6%. בדרגות ההכנסה הגבוהות יותר, שכיר ישלם רק 12%, עצמאי עם אותה הכנסה בדיוק ישלם פי 1.5. אבל זה רק חלק מהתמונה, כי במקרה של השכיר, גם המעסיק או המעסיקה משלמים בעבורו ביטוח לאומי וביטוח בריאות. וכשעושים זום אאוט, מגלים שהסכום שהופרש בעבור השכיר גדול יותר ממה שהעצמאי שילם בעצמו בעבור עצמו. הפער הזה הוא לכאורה מה שמשלמים את דמי האבטלה ששכירים מקבלים. אבל זה לא רק הפער בסכום שגובים עבורם, שמונע במשך שנים מתן דמי אבטלה לעצמאים. העמדה המסורתית של משרד האוצר הייתה שאי אפשר לעשות את זה פרקטית. אותה תפיסה שמניחה שכולם רמאים ושקשה לעקוב אחרי המצב התעסוקתי של העצמאי. לכן בעצם כל עצמאי שלא בא לו לעבוד יוכל לטעון שהוא מובטל ולדרוש מהמדינה כסף. לאורך השנים ראינו כל מיני הצעות שקראו לעצמת דמי אבטלה לעצמאים, ובפועל הדרך הנכונה לכנות אותן הייתה חיסכון של עצמאים בעבור עצמאים. המדינה תעודד את העצמאים לחסוך או תכריח אותם לחסוך, ואת הכסף הזה הם יוכלו בשעת צורך למשוך ולממן לעצמם דמי אבטלה.
ואז הגיעה הקורונה והציפה את הקושי של בעלי העסקים הקטנים, העצמאים. עד כמה שברירים מצבם הכלכלי, עד כמה הם צריכים את המדינה, ובעיקר עד כמה המדינה צריכה אותם, וכדאי לה מאוד לוודא שהם לא ייפלו. האם זה אומר שהפעם באמת נראה מנגנון דומה יותר לדמי אבטלה שיינתן כרשת ביטחון לעצמאים? ממש לא בטוח. ובעניין הזה אנחנו אומרים שלום לסגן השר אביר קארה, לשעבר איש השולמנים, ערב טוב. ערב טוב, למה לשעבר? עדיין איש השולמנים, כשאתה יזם פרטי, עצמאי, אתה נשאר יזם כל החיים, וזה לא משנה לאיזה מקום אתה הולך, אז עדיין איש השולמנים, אני גם... אבל שכיר בכנסת. מה שנקרא. שכיר עם תלוש, לא? אני יזם, יזם, יזם עסקי, וגם כשאתה מגיע לכנסת, אתה נשאר יזם. בכנסת אתה לא שכיר אף פעם, העבודה שלנו היא בדיוק כמו אצל שכירים. יש תלוש, אם חלילה משהו ישתנה, אני מאמינה שתקבל דמי אבטלה, אני כמובן לא מאחלת. בוא נדבר על ההצעה שלך, שעוברת אתמול את המשוכה של ועדת שרים לחקיקה, לרשת ביטחון לעצמאים. במה היא שונה מהצעות קודמות שראינו? אז ככה, קודם כל ההצעה שלי מחולקת לשניים, וזו פעם ראשונה בהיסטוריה שהולכת לעבור בקריאה טרומית, בעזרת השם ביום רביעי, הצעה לדמי אבטלה לעצמאים. ומה היא שונה מהצעות אחרות? אגב, 31 הצעות גרועות עברו משנת 96 עד היום בכנסת, ניסו לעבור כאן, וכולם היו גרועות והם נפלו בכנסת, וטוב שכך. הייתה אחת מתוך אותן הצעות שניסו לעלות כאן ב-2015, שהיא מאפשרת לעצמאים דמי אבטלה שהיא לא בכפייה. זאת אומרת שאדם יוכל, אם הוא רוצה, לבחור, הוא יפריש לעצמו תלוש משכורת, והוא יוכל להכניס את עצמו לתוך מסלול של דמי אבטלה, בעצם להיות עצמאי במסלול שכיר, שמוציא לעצמו תלוש משכורת, משווה את גובה התשלום, ומצטרף גם כן לאותם תנאים שיש לשכירים. אז זה אחד הראשים שיש בהצעה שאתה בעצם מעביר בוועדת שרים בחקיקה. ההצעה שלי מחולקת לשניים. אז חלק אחד הוא עצמאים שיוכלו לבחור להתנהל כשכירים, להוציא לעצמם תלוש, לשלם בהתאם דמי ביטוח לאומי, ואם חלילה ייקלעו למצב שמונע מהם להמשיך לעבוד, יקבלו דמי אבטלה כשכירים. נכון, באותנם תנאים שמקבלים שכירים. צריך לזכור שגם אצל שכירים יש תנאים. את עברת פה דבר נכון מאוד, שבמשך שנים, וגם בכל העולם אגב, זה לא רק בישראל, התייחסו לעצמאים ככאלה שירמו וישקרו, כאילו שאי אפשר לעשות את זה, כאילו ששכיר שרוצה לרמות לא רוצה לעשות את זה. אם אדם רוצה לרמות, הוא בכל מקרה יכול לעשות את זה, ואני שמח שמשרד האוצר מתחיל להפנים את הרעיון הזה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, המסלול שאני מציע לעצמאים, מסלול של רשת ביטחון לעצמאים. מתוך ההפרשה הקיימת היום, של 1283 לביטוח לאומי, אין אף פעם דיפולט לקופות פרטיות של עצמאים. מה שאנחנו הולכים לעשות זה שאחוז אחד מתוך ההפרשה לביטוח לאומי יעבור תמיד לקופה פרטית של אותו עצמאי. אם העצמאי בעוד 20 שנה עבר ממספרה שהוא מספר בקריית שמונה לירושלים, הוא לא צריך להיות מובטל בשביל זה, אבל הוא בדיוק עובר מעסק לעסק, וזה בדיוק תקופה שהיא יותר קשה בשבילו, עובר מקריית שמונה לירושלים, והוא חסך לעצמו את אותו אחוז אחד מביטוח לאומי, וגם עם חיסכון פרטי שלו שהוא מוסיף שם פנימה, אז יהיה לו תמיד את הרשת הזאת שהוא יכול למשוך את הכסף הזה כמשיכה עונית. אז בעצם סגן השר קרא, המסלול השני שאתה מדבר עליו הוא אותו מסלול מהז'אנר שאנחנו מכירים, שהעצמאי חוסך בעבור העצמאי ומושך בעבור עצמו במועד שהוא רלוונטי בשבילו. כן, רק שכאן הכסף מגיע מביטוח לאומי, זאת אומרת זה מתוך ההפרשה הקיימת של ביטוח לאומי, והוא מגיע באמת כביטוח ולא כמס. מה זה אומר באמת כביטוח? אם הוא לא משך את המשיכה הזאת במהלך חייו, לא להבטלה, לא למחלה, הכסף לא נעלם, הכסף נשאר איתו עד לפנסיה, ועצמאי יוכל לבחור. אתה לא חושש, סגן השר קרא, שאנחנו משאירים את הדברים באופן וולונטרי, וככה חלק גדול מהעצמאים לא יחשבו הרבה קדימה, יחליטו לא לנקוט בצעד הזה, ועדיין כשחלילה יהיה איזה משבר או תהיה איזושהי מצוקה, הם יבואו וידרשו מהמדינה. זהו. אז עצמאים, אם הם לא ינפיקו לעצמם תלוש וישבו את עצמם לתנאים של שכיר, ייכנסו באופן אוטומטי לאותו מסלול שמעביר אליהם אחוז לקופה פרטית שלהם, שאחוז אחד מביטוח לאומי. אני לא חושב שיש מישהו שמתנגד במדינת ישראל, מאותה הפרשה קיימת שלו היום לביטוח לאומי, לקבל תמיד אחוז אחד לקופה פרטית שבמצבים מסוימים, אגב, לא של אבטלה, גם באבטלה, גם במחלה, גם בחופשה וגם במעבר של עסק לעסק, יכול למשוך את אותו כסף. אם לא משך, זה הולך איתו לפנסיה. דווקא הדבר היחיד שאני חושש ממנו
ממנו, זה שגם שכירים ירצו להיכנס לאותה רשת ביטחון, להגיד אנחנו רוצים לשלם פחות לביטוח לאומי. הרי אחת הבעיות שלי זה שאנשים עצמאים באופן כללי, או בכלל, אנשים במדינת ישראל, לא רוצים להשתעבד למערכות של ביטוח לאומי, לשלם הרבה מאוד כסף במהלך החיים שלהם לביטוח שהוא לא באמת ביטוח. בסוף, כולנו יודעים, לא בגלל שביטוח לאומי הוא גוף נהדר, דרך אגב, הוא הרבה יותר יעיל מגופי מס אחרים, אבל בסוף זה לא ביטוח, זה מס. סגן השר קארה, אני חייבת לשאול אותך, אנחנו ממש יממות אחרי העברת התקציב, זה צעד שמבחינתך בשבילו הגעת לכנסת, למה אפשרת לא להכניס אותו לתוכנית העבודה, התוכנית הכלכלית הכי גדולה של מדינת ישראל? למה אתה מביא את זה למצב שזה צריך להימרח עכשיו בחקיקה בכנסת? תראי, קודם כל אני הבאתי אותו במקביל לאותה חקיקה, זה אלה היו התנאים ואלה היו הדברים שסוכמו עם ראש הממשלה ועם שר האוצר, ואני שמח שאני מקבל גיבוי מלא גם של ראש הממשלה וגם של שר האוצר למהלך הזה לפני 60 ימים, בליל הצבעה לתקציב בקריאה ראשונה, לפני שהעברנו בשנייה ושלישית, אנחנו קבענו שאנחנו נכניס את המסלול הזה של רשת ביטחון לעצמאים. בתוך התקציב עצמו יש בשורות ענק לעצמאים, אני גאה בהם מאוד, הקמה של רשות רגולציה שאנחנו ממש היום התחלנו לעבוד על ההקמה של הרשות הזאת, גם בגיוס של האנשים, גם במיקום שלה וגם בכל הנטל הכלכלי שהולך לרדת מעל הציבור הישראלי, כל הנושא של רפורמה ברישוי עסקים שנכנסה פנימה, הרפורמה ביבוא היא הכי מקיפה מאז שנות ועדיין, אם היית אתה, אני מאמינה, עדיין מחוץ לכנסת, יכול להיות שהיית דורש מעצמך להתעקש על זה בתקציב הזה, יכול להיות גם שדברים שרואים משם לא רואים מכאן. סגן השר אביר קארה, אנחנו נאלצים להיפרד בשלב הזה, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה רבה לך ולצופים, שבוע טוב. שבוע טוב. עניין אחר עכשיו, אם אילון מאסק יעמוד במילתו, הוא אמור למכור עשירית מהמניות שהוא מחזיק בחברת טסלה. הוא מוכן לעשות את זה רק בגלל סקר קטן שהוא ערך בחשבון הטוויטר שלו. אם העסקה הזאת באמת תצא לפועל, הוא ייאלץ לשלם מס שנעמד בערך $5 מיליארד. אבל מה הסיבה האמיתית לסקר הזה של מאסק? למה הוא ממהר לשאול את הגולשים האם למכור מניות? האם הוא באמת כל כך להוט לשלם מיסים? ספוילר! כנראה שלא כל כך. כל הפרטים והערכות בכתבה שהכנו. אילון מאסק, אחד האנשים העשירים בעולם, ימכור 10% מהמניות שהוא מחזיק בחברת טסלה. זאת לא הייתה החלטה של רשות רגולטורית בארצות הברית או בעולם, ולכאורה גם לא החלטה עצמאית של מאסק, אלא של העוקבים שלו בטוויטר. He tweeted on Saturday, much is made lately of unrealized gains being a means of tax avoidance, so I propose selling 10% of my Tesla stock. The tweet was a poll with a 58% of the 3.5 million votes saying yes and 42% saying no, don't sell. אבל מה הסיבה לתעלול של מאסק? האם מאסק באמת כל כך להוט לשלם מיסים? התשובה היא כנראה שלא. הציוץ הזה הוא ככל הנראה דרך מתוחכמת וגם רווחית מאוד בסופו של דבר לזלזל בביקורת הערה על מדיניות המיסוי בארצות הברית. Note, I do not take a cash salary or bonus from anywhere. I only have stock. Thus, the only way for me to pay taxes personally is to sell stock. אפשרות נוספת היא שמאסק בסך הכל מנסה לפרוע את החוב שיש לו לממשל הפדרלי ולמדינת קליפורניה. הוא קיבל מטסלה אופציות ב-2012. המס שהוא חייב עליהן היום מוערך בכ$15 מיליארד. Tesla shares this morning, you'll see, off by about 5.5% to $1,155 after a huge run that they've seen, especially recently over the last month. You might also have noticed that Musk changed his Twitter name to Lord Edge without any explanation. מיד לאחר הכרעת העוקבים, המסחר במניות טסלה נפתח אחר הצהריים שעון ישראל בירידות. המניה צנחה ב5% עם פתיחת שבוע המסחר בוול סטריט, אבל שוק ההון דינמי ומשתנה מהר, ומאז המניה הספיקה לעלות מעט. תהיה מה שתהיה הסיבה לציוץ של מאסק, הסיפור הזה מוכיח כמה כוח יש לאחד האנשים העשירים בעולם, שבציוץ אחד בטוויטר יכול להכניס את כל העולם לטירוף, ולהפוך לנושא שיחה שמעסיק את כולנו. עניין אחר עכשיו, 500 עובדים פלסטינים ייקלטו בתעשיית ההייטק הישראלית בתוך 3 שנים. זה לפחות מה שהחליטה אתמול הממשלה על רקע המצוקה הגדולה של כוח האדם בענף ההייטק. בעניין הזה בואו נגיד שלום לדרור בין, מנכ"ל רשות החדשנות. ערב טוב דרור. ערב טוב ליאל. אתם תהיו אלה שאחראים לאשר את ההעסקה הזאת. מה זה אומר? נכון.
בעיקרון, הממשלה אישרה להביא לכאן 500 עובדים פלסטינים. אנחנו רוצים לוודא שהם אכן מגיעים לעבוד בחברות הייטק ועומדים בקריטריון של 150% מהשכר הממוצע במשק. אנחנו רוצים לוודא שאכן מגיעים לפה עובדים מיומנים שיכולים לתרום לאתגר הגדול של תעשיית הייטק כפי שאנחנו רואים אותו היום. לכן רשות החדשנות תהיה זאת שתאשר שאכן מדובר בהעסקה בחברת הייטק. זהו, אתה אומר עומדים בתנאים, אז בוא נפרוט את זה רגע לפרוטות, כי הכותרת של הסיפור הזה יכולה לעורר ביקורת. אנחנו מתאוששים מקורונה, יש כאן אבטלה שהיא בערך פי שניים איך שהיינו לפני שנכנסנו למשבר, עניי עירך קודמים, למה לרוץ לחפש עובדים פלסטינים? כן, אז אני רוצה רגע לקחת אותך לרמה יותר אסטרטגית. ההייטק הישראלי צומח בצורה מופלאה, באמת באופן שקשה היה לדמיין שהוא יכול לצמוח. אם ישראל הייתה ידועה כסטארט-אפ ניישן, אז הסטארט-אפים האלה צומחים. יש לנו היום המון המון חברות צמיחה שבדרכן להפוך להיות חברות ענק שמנוהלות מישראל, המוח העסקי שלהם בישראל, ומעסיקות פה כל אחת מהן מאות ואלפי עובדים. אנחנו מעריכים שההייטק הישראלי יכול לקלוט בחמש שנים הקרובות משהו בין 150 ל-250 אלף איש. רק לצורך השוואה, היום מועסקים בו בערך 330 אלף איש. כלומר, זה צמיחות באמת... הוא כמעט להכפיל את עצמו. כמעט להכפיל את עצמו, וזה באמת היקף מדהים של כוח אדם. עכשיו, אחד מהתפקידים של הממשלה זה לאפשר להייטק לצמוח ולהתבסס בו, להתבסס פה כל חברות הענק, וזה על ידי זה שיהיה מספיק מקורות כוח אדם. ומקורות כוח האדם האלה יבואו מהמון מקומות. כמובן, קודם כל, כפי שאמרת, עניי עירך קודמים, ואנחנו עושים כל מאמץ להגדיל גם את כמות הסטודנטים שלומדים באוניברסיטאות, וגם את ההכשרות, וגם להגיע לפריפריה החברתית והגיאוגרפית, ולדאוג שכמה שיותר ישראלים ישתתפו בתעשייה המפוארת הזאת שצומחת כאן. אבל יש גם מקורות נוספים שהם מחול, לצורך העניין במקרה הזה זה מהרשות הפלסטינית, שכנות טובה, זה היקף קטן של אנשים, זה גם ניסיון שאנחנו נעקוב ונראה איך זה עובד, אבל בהחלט אנחנו רוצים להביא גם הון אנושי מחול. זה בכלל משנה, דרור, העניין הזה הפיזי של לאפשר לעובדים פלסטינים להיכנס לכאן לישראל, הרי אפשר גם היום להעסיק אותם מרחוק, אפילו ישראלים כבר לא כל כך באים למשרד, למה להתעקש שהפלסטינים יגיעו? כן, זה נכון, אבל אנחנו רוצים לאפשר למעסיקים לבחור. יש חברות גדולות שיכולות להסיק, לפתוח מרכזי פיתוח או מרכזים אחרים מחוץ לגבולות ישראל, אבל אז יש תקורה ניהולית לא קטנה. אנחנו רוצים להבטיח שגם לחברות בינוניות וקטנות שמתקשות להעמיד תקורה ניהולית כזאת, תהיה אפשרות להסיק כאן אנשים. וזאת הסיבה שאנחנו פועלים עם משרדי הממשלה השונים. במקרה הזה, כמובן, הקרדיט הוא למשרד לפיתוח הסביבה, סליחה. שיתוף פעולה אזורי, אתה מחפש את זה. שיתוף פעולה אזורי, סליחה, נכון. אז בוא נעבור, אבל באמת, למה שקורה אצלנו. הרי 500 העובדים האלה הם טיפה בים, חסרים בערך 13-14 אלף עובדים ממש עכשיו. מה אנחנו עושים? אתה אומר, אנחנו עושים הכל, אבל מה אנחנו עושים כדי להביא את הישראלים לעבודה שם, להכשיר אותם טוב יותר? מרגע שהקורונה פרצה, זו ההזדמנות שממשלת ישראל לא פספסה הזדמנות לפספס. אז אנחנו פועלים לשנות את זה. קודם כל, רשות החדשנות עובדת כבר בשנה ומשהו האחרונים על הרבה מסלולים של הכשרה והשמה. אנחנו בתהליכים של הכשרה ותוספת כוח אדם של בערך 9,000 איש לתעשייה, אבל אני חושב שזאת רק ההתחלה. הממשלה החליטה להקים ועדה ציבורית בראשותו של דדי פרלמוטר, שתעסוק בדווח הבינוני והארוך של המחסור בהון האנושי להייטק, כדי באמת לשנות דברים תשתיתיים. אבל בינתיים אנחנו פועלים בשיתוף פעולה עם המעסיקים בהייטק, עם חברות הכשרה והשמה, ואנחנו מגדילים כל הזמן את כמות ההון האנושי שעומדת לרשות ההייטק. כמו שאמרתי, גם הון אנושי מחול הוא אחד הפתרונות היותר מהירים, מכיוון שלהכשיר בארץ זה לוקח זמן. כל מרכז חדשנות בעולם מתחרה על הטלנטים מכל העולם. גם ישראל צריכה להפוך בסופו של דבר לאבן שואבת לאנשים שהם מומחים ומיומנים ויכולים לתרום לצמיחה הכלכלית של המדינה. וקשה לי לומר, ואם אפשר גם על הדרך לעלות על הקטר הזה שמוביל את הכלכלה הישראלית, גם את העובדים הערבים, גם את העובדים החרדים. דרור בין, מנכ"ל רשות החדשנות, הרבה עבודה בתחום הזה יש לך. תודה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה רבה ליאל. עד כמה ישראל לא מוכנה לרעידות אדמה שיכול להיות שעוד יפקדו את האזור שלנו? נראה לי שכל אחד מאיתנו יכול לענות על השאלה הזאת במילה אחת,
מאוד, מאוד לא מוכנה. סדרת הכתבות של ריאד אלי שמשודרת השבוע בחדשות הערב, ביום שהאדמה תרעד, מנסה לענות על השאלה הזאת ביתר פירוט, והממצאים בוודאי לא תופתעו לשמוע די מדהיגים. בואו נגיד שלום לריאד אלי, כתבנו. ערב טוב, ריאד. שלום. אז בואו נדבר קודם כל על האירוע הזה, על פוטנציאל התרחשות רעידות האדמה בישראל. למה אנחנו נערכים? קודם כל, רעידת אדמה בודפו. אומרים שאחת ל-100 שנים יש רעידת אדמה חזקה הרסנית במדינת ישראל. אנחנו עכשיו נמצאים בחלון הזמן הזה. משמע, בכל רגע נתון יכולה לקרות, ומדינת ישראל מודעת לזה, והיא הכינה ולמעשה החליטה על תרחיש שיחוס לפיו מדינת ישראל אמורה להיערך לרעידות אדמה. בתרחיש הזה אנחנו רואים קטסטרופה. אז בוא באמת נראה את הנתונים על המסך. איך הקטסטרופה הזאת נראית במספרים? למה אנחנו נערכים כתרחיש פורמלי? נערכים ל-7,000 הרוגים, 9,500 אנשים לכודים בתוך בניינים הרוסים, 28,000 דירות שיקריסו, 170,000 אנשים ללא קורת גג, פליטים בתוך מדינת ישראל. אך, זה מצחיק, כי השתמשנו במילה הזאת נערכים, אבל האמת שצריכה להיאמר היא שלא נערכים. כלומר, זה התרחיש שמדינת ישראל הרשמית צופה שהולך לקרות, אבל לא נעשה הרבה בעניין הזה, בלשון המתה. אנחנו לא נערכים, וכמעט בכל התחומים הרלוונטיים, לא בתחבורה, לא באנרגיה, לא בשדות התעופה והים, לא במערכת החינוך, לא במערכת הבריאות, כמעט שום דבר לא ערוך. תביני, רעידת אדמה תתרחש היכן שהוא בין אילת לקריית שמונה. כמה בתי חולים יש לנו באזור הזה? 4 בתי חולים, מאילת, עפולה, זיו ופוריה בטבריה. כמה בתי חולים, הבתי חולים האלה כבר נערכו לרעידת אדמה? זיו התחילו לחזק חלקית חלק מהמבנים הישנים. כל השאר ממתינים בתור. וזו רעידת אדמה שיכולה לקרות בכל רגע, וגם צריך להגיד, בלי רעידות אדמה, אנחנו רואים תשתיות שלא עמדו במבחן הזמן. יש בערך 800,000 דירות שנבנו כאן לפני שנת 1980, וכשנקבע תקן לחוזק של מבנים, אנחנו רואים כבר עכשיו מבנים קורסים בלי רעידות אדמה. אגב, מבנים מתפוררים, לא קורסים, מבנים ממש אותיתים לנו שבכל רגע נתון הם יכולים לקרוס. אנחנו היינו בלא מעט מהמקומות האלה בקריית מלאכי, היינו שם בניין שעומד למעשה פונה לפני 11 שנים בשנת 2000, כי הוא מסוכן. הבניין הזה עדיין עומד על תילו בלב שכונת מגורים, הוא מתחיל, הבלוקים מתחילים, מה שנקרא, להתנתק אחד מהשני. מסביב לו יש כמה בלוקים שנמצאים במצב לא שונה ממנו. למה לא מפנים אותם? כי אין איפה לקחת את האנשים האלה אם יפנו אותם. למעשה הם נמצאים במה אפשר להגדיר פצצה מתקתקת. וזה רק מראה לנו איך מתרחשים אירועים כמו האירוע של הכמעט אסון שקרה בחולון. ראשי רשויות שעושים הכל כדי לא לקחת אחריות על מה שקורה בחולון. הם פונו רגע לפני שהבניין קרס, אבל זה יכול לקרות בכל מקום. יצאת להסתובב ברחבי הארץ, נראה קטע מהכתבה שתשדר הערב על הביקור שלך בקריית מלאכי? נראה. הבניין בחולון עד היום שלא פינו אותו, כל המהנדסים, הכל תקין, החותמת, הכל בסדר. אחרי שהאנשים התלוננו שיש רעשים, ושלא תיתה, גם פה יש את זה. אני אקח אותך לבניין שלי, אם אני אראה לך, זה לא פחות גרוע מפה. נתנאל אכן לקח אותנו לבניין שלו, כ-30 מטר מרחק מבניין 1169. כמה זמן הסדק הזה? זה נפתח, זה היה צמוד, זה לאט לאט נפתח. מה זה עמוד? כן, זה עמוד. זה עמוד? תראה, הוא יצא מהמקום. זה לא מפחיד הדבר הזה? זה לא מפחיד, תסתכל, איזה חור. וזה גודל. אם היית בא לפה לפני חודש, זה היה הרבה פחות. עלינו אותו במדרגות, המחזה מחריד בלשון המעטה. שם לב, למטה זה היה יותר קטן. תסתכל את הסדקים. זה ממש שוקע, אה? ריאד, ביקרתי בעצמי בבניין הזה לפני 4 שנים. זה מדהים, מבהיל לראות איך כלום לא השתנה. ביום שהאדמה תרעד, הפרק הזה שודר הערב. יודעת, יש משהו שאנחנו חייבים לעשות אותו כמקרה השוואתי. קורונה, שנה וחצי, אנחנו מתנהלים לפיו. מערכת הבריאות עומדת כל הזמן בסימן אי-ספיקה. רעידת אדמה זה לא שנה וחצי, רעידת האדמה זה חצי דקה שאחריה יש לך עשרות אלפי פצועים. מערכת הבריאות במדינת ישראל לא ערוכה לטפל בדבר הזה, נקודה. ואף אחד משנינו, אני חושבת, לא אלא על דעתו שנהיה עדים למגפה של פעם ב-100 שנה, והנה זה קרה, רעידת אדמה זה תרחיש הרבה יותר סביר. ריאד אלי, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה רבה.
עכשיו, בועז אלקיים יוצר ובונה גיטרות בצריף קטן בצפון הגולן. הגיטרות שהוא בונה מותאמות אישית לכל לקוח, והמחיר שלהן בהתאם יכול להגיע אפילו למאות אלפי שקלים. עכשיו, כדי להוזיל עלויות, להפוך את הגיטרות שלו לנגישות יותר, הוא רשם פטנט על מוצר שונה לגמרי, אבל גם דומה. גיטרה חשמלית מפלסטיק. גיטרה זולה יותר, שאפשר לפרק ולהרכיב מחדש לפי טעם מוזיקלי. אז האם זה הדור הבא של הגיטרות? הכל בכתבה של רובי אמרשלג. הגעת לבית מלאכה שלי. בוא תרגש אותי. לרגש אותך? סוף כל סוף דיוויד ברוזה הזמין גיטרה. זה היפהפייה הזאת, ואשתו נילי מעצבת אותה. כבר יותר מ-50 שנה, המוח היצירתי של בועז אלקיים לא מפסיק לקדוח. הכל מתחיל פה, סתכל. הכל מתחיל לפני הבר מצווה עם הגיטרה הזאת. זאת גיטרה? זאת גיטרה שמצאתי, מצאתי גיטרה שבורה בפח זבל. זה מגומי של אופניים. אתה יכול לנגן על זה? כן, כן. הבנת שזה הייעוד שלך בחיים? אני תמיד הבנתי את זה. מגיל צעיר מאוד, אני מדבר על כיתה א', שכבר בניתי גיטרות מקרטון עם מיתרים של חוטי דייג. ממש, זה תמיד היה שם. בצריף קטן בצפון הגולן עולים צלילים שקשה לדמיין. זאת גיטרה עם 12 מיתרים אקוסטית, אבל יש לה גוף קלאסי. היא תהיה אקוסטית, והיא ממש בקרוב אני מסיים אותה. זאת גיטרה לא תאמין, ואני לא צוחק, אני גם לא על סמים. גיטרה למשיח. יש לה, אתה רואה, 8 מיתרים, כי יש עניין של 8 נימים. יש לה 15 מגני דוד מזהב. זהב טהור, יצוק. כן? זו הגיטרה. יש איזה חרדת קודף שאתה ניגש לעבודה כזאת? הוא ביקש, אני אקרא תהילים לפני כל פעם שאני עובד. זאת גיטרה לטיולים, היא מתקפלת והיא נכנסת לתיק. זה פיתוח שלך? כן. זה כלי שתמיד רציתי, משהו שקל לסחוב איתו, קל ללכת איתו, קל לטייל איתו בלילות. יש לי הרבה עצים, אבל העצים שמוכנים הם פה. אלה מוכנים לתהליך, ואת אלה אני... הלוואי ואני אגמור בשנות חיי. אני משתמש ביהלום שבכתר, לגמרי. יהלום שבכתר, נבחר מתוך הנבחר, בשארית היפה. זה לא עץ תראה עכשיו בכלי נגינה, אפילו אם תעשה גוגל או תמצא דברים כאלה. לכלי הזה יש 18 מיתרים. שומע את האינסופיות הזו? וזה גם פיתוח שלך? כן. הייתי נורא סקרן לשמוע טריקורדיו. 3 מטרים, 3 מטרים, 3 מטרים, 3 מטרים. וזה לא בנמצא, אז בניתי את הכלי הזה. הבעיה שקשה לנגן עליו, ללחוץ על 18 מטרים, זה מעייף אותי בכל אופן. מה שיש לנו פה זה גיטרה ג'אז. זה קטגוריה שונה לגמרי. היא מזכירה כינור. נכון, היא בנויה כמו כינור גדול. מנסה לקרוא מה האומן רוצה, לאיפה הוא שואף. מנסה לזרום איתו, לתת לו תחושה שהוא חלק מהתהליך. אבל עכשיו הוא משנה כיוון. הוא רשם פטנט על מה שאמור להיות הדבר הבא בעולם המוזיקה. גיטרה מפלסטיק, זולה, בעלת צליל איכותי, כזו שהנגן יוכל להחליף בחלקים על פי טעמו המוזיקלי. בעולם השלישי יש הרבה ילדים, לא קלישה, מציאות, שהם מוכשרים לא פחות מאחרים, אבל הם לא יכולים לרכוש כלי טוב. ואמרתי, למה שלא נעשה כלי שהוא גם יהיה זול וגם יהיה טוב? וככה התחיל הרעיון. אז מה, זה בעצם גיטרה להמונים? כן. יש לה דורגלים.
פותח, ואתה יכול לשים אותה על דורגלים, כן? יש אפשרות לפרק את הגב, ולהחליף את הגוף. זה גוף יותר אקונומי, הוא בא. יש פה את הקליקר שאתה קליק, וזה נשאר. עכשיו אני סוגר את הבורג לסקיוריטי, כן? אז כמה וריאציות בעצם יש לגיטרות? יש אין סוף, זה לא רק זה. תסתכל על הפיקאפים, אתה רואה את הפיקאפים? אתה מכניס את האצבע ושולף את הפיקאפים של הגיטרה. זאת אומרת, עכשיו המוזיקאי יכול לבחור את הצליל שהוא רוצה. סוגר ושומע את הגיטרה. זה בעצם הדבר הבא של עולם המוזיקה, גיטרות מפלסטיק? לא, זה לא הדבר הבא, אבל זה עוד גיטרה. והצליל? מטורף. בשוק? בקרוב. זה פעם ראשונה שאני אומר בקרוב, אחרי כל כך הרבה שנים של פיתוח ומחקר. מחירה של גיטרת עץ שהוא מייצר מתחיל ב-10,000 אירו. לדבריו, המחיר של הדור הבא באבולוציה של כלי המיתר ירד פלאים, ידי הפלא שלו, שמגלפות כבר כמעט 60 שנה, יוכלו לנוח מעבודה והתמקדו בנגינה. עד כאן משחקי הכיס לערב. אנחנו כל יום כאן ב7:15, ובכל יתר הזמן ברשתות החברתיות שלנו, טוויטר, פייסבוק, יוטיוב, you name it, אנחנו מחכים ומחכות להודעות שלכם. מיד אחרינו בחדשות הערב, הבור שממנו תתנהל המערכה הבאה בצפון נחשף. רובי המרשלג כתבנו מביא תיעוד מיוחד ובלעדי מתוך הבונקר הסודי. וגם ראיון מיוחד עם גל גדות, הוונדר וומן שלנו, בשיחה עם שני נחשוני על הסרט החדש בנטפליקס, וגם על התפקיד שלה כשגרירה הלא רשמית של ישראל בהוליווד. הפסקה קצרה, מיד אחרי החדשות הערב.